אחרי זה, יום אחרי זה, אנחנו מחפשים בעיתון, אין כלום. שום דבר. פשוט, מה שהיה, הערבים לא היו מעוניינים לפרסם, שיהודים נכנסו לכפר שלהם. האנגלים לא קיבלו שום ידיעה וגם כי לא רצו לפרסם. אז זה היה יוק. זה היה יוק שאצלנו גם כן אנשים כבר לא דיברו על זה. אבל מה, זה הביא תועלת. איזה תועלת? אם אתה יודע, היו כרוסים אחר כך, וזה הוליד את ההדבקות על הקיר. אמרנו ככה, אם עושים מאמץ כזה, וזה מאמץ, ואתה פועל ומצליח, ואין ידיעה באיזשהו מקום, כאילו לא עשית. אז אמרנו, יצא אז החומה, או אני לא זוכר איזה עיתון היה אז, ומאז התחילו לפרסם כל פעולה ופעולה על הקירות. זאת גם הייתה הכניסה הראשונה לכפר הערבי, וגם כן הקרוז הראשון. כן. אתה יודע בבירור מה יצא שם? אתה יודע כמה... לא יודע. או... אנחנו לא נכנסנו בארבע ביצים. היינו שניים, ואנחנו ירינו ונזרקתי רימון. גם יצחקי ירה? כן, יצחקי ירה בשלטון שלו. ואז, אני לא רוצה עכשיו להיכנס, מישהו רצה לעשות פעולה יותר גדולה ויותר אסון. שיהיה לעד יותר גדול. ולא פשט. הם לא הגיעו לשום. לא ידעו איך ללכת, לאן להגיע. מפני זה, את הסיפור הזה, אתה שומע, אני חושב, בפעם הראשונה ממנו אותו. זהו. אז אתה... איזה יחסים היו לך עם יאיר אחרי זה? עם מי? יאיר. טוב, באמת, היה פינוק, לא היה כל יום. למה אתה נשארת עם הזיה? באמת, אז באמת התפצלו, היו אנשים שהלכו עם יאיר, והיו אנשים, אבנר ארליך, אנחנו נלך. זה מקס גולדמן שמעת עליו? מקס גולדמן גם כן הלך ללך. אני נשארתי מפני שאני חשבתי שכל פעולה שאין לה מי שידרוש את הגמול בעבודה, אין לה כל דרך. חשבתי בעצם, בכל אופן, היא הייתה כביכול סיפרתי מפני שזה היה נכון. אני שמעתי מקוטק, יעקב קוטק, שישב בצינוק בירושלים, הוא גם שמע מפי דרוויש והשני שהם רצו את הנזר. אתה הכרת את קוטק? אני שמעתי עליו, אני יודע מי זה קוטק, אבל לא פגשתי. טוב. טוב, עכשיו, את זה אני אשתדל להדפיס לך, ואם תמצא בזה עניין, בבקשה. ואם אחרי שאני אקרא את זה אני ארצה לפגוש אותך עוד הפעם לשאול אותך שאלות, בבקשה. וזה גם לא מדויק. זה לא מדויק. נזכרתי אחר כך דברים הבית מספר אפשר פי 10 ומשהו סיפרתי. כל זה ישבנו פעם שעתיים או משהו כזה, וסיפרתי להם, הם שאלו שאלות ואני סיפרתי. אבל הדברים הם כאלה שהם הרבה יותר מסובכים, שנתתי באופן אמיתי. אבל לא.
מספיק זה. איזה פעולות אחרות השתתפת בשנות ה-30? באיזה פעולות אחרות סיפרתי נכון זה, כן. הפצצה ביפו, שמעת את זה. עם החמור? לא עם החמור. אז בבקשה. עם החמור שמעת? וזה היה בזמן שאהרון לא היה בארץ. ורצינו לעשות, אבל פה זה יש לי, בכל זאת. רצינו לעשות פעולה אחרי שבנימין זרוני הצליח בפעולה בחיפה. והתחלנו לאסוף כל מיני חומר, איך לעשות, מה לעשות, ב80 שונים. אז שעונים שאתה יכול להפוך חוטים, אז אתה נראה לנו. והתאמנו פה ושם, אבל בכל אופן שרצינו לעשות, זה היה גם כן ביצוע של המיעוט הקטן. ורצינו לעשות את הפעולה הזאת, ובנימין כבר היה מומחה. אז אנחנו ביקשנו שבנימין יבוא להרכיב את הפצצה. אנחנו החלקנו בין הכל, את חומר הנפץ, את הפח עם דפנות כפולות, שבה הדפנות הכפולות היו מסמרות, לימונים חמוצים, וטייר בשביל לשים את הפצצה עם חומר הנפץ. והוא בא, איפה הייתם? עכשיו, איפה הייתם? אני הייתי איתו. איפה הייתם? איפה? זה בשכונת פלורנטין, לא רחוק מגבוליה. והוא הרכיב את הפצצה. ואז מקס גולדמן שמעת עליו, נפטר לפני שנה. הוא היה גם כחדר להיות הקטן, לקח את הפח הזה, ואני הייתי המוביל את זה. הלכתי איתו ועם בחור צעיר ששמו נדמה לי אהרון מזרח. הוא היה אחר כך בעל קולנוע, לא גם ביפו, בחור עיראקי, שידע טוב ערבית, וידע להתלבש כמו ערבים. מאוד אמיץ. הפצצה הייתה מכוונת ל-45 דקות. בפצצה הזאת אני בכל אופן נחלתי ל4 אחורים, שאם אתה נגיד תוקע את המסלג האחרון באחורים העליונים, אז זה תכף מפעיל את הפצצה. אם אתה שם למטה, אז אחרי 45 דקות. להתגבר על הפחד הזה שסוף סוף אתה מתעסק בחומר נפץ שיכול להיות בית. אז אני לקחתי חומר שעבר, אתה יודע מה זה, אדום כזה, וסתמתי את החורים האלה, כך שהייתי בטוח, זה הכל בתוך ניסיון. בבית, אצלי בבית, תקתקו תמיד שעונים. אז אתה לא נמדע. לקח אהרון איזה מקס את הפח. הוא היה אז קבלן או פועל בניין, לא זוכר בדיוק מה היה תפקידו, והיה לבוש כמו פועל בניין, שם עליו את הפח, ואיבן אותו עד סמטה אחת בכניסה ליפו.
אז אבא לקח את הפח עליו והלך לכיוון מגדל השלומדיה. מקס עזב, הלך. אני הלכתי עם אהרון, אמר. אתה גם היית לבוש כפועל? לא. הלכתי איתו הלאה, חשבתי ברגע האחרון, קורה משהו שאני יכול לתת לי צער. וזה באמת היה טוב ככה. אבל איך זה שהוא הולך כמו ערבי ואתה הולך כמו... אבל היינו כל הזמן בשטח יהודי. והלכנו, הגענו לסמטה, וכשהוא התחיל ללכת, פתאום מתאסף המון קהל ערבי מסביב, בסוף הסמטה. זהו שאומרים שצריך החלטנו, תארגן רגע. אז אני תכף לקחתי אותו ואמרתי, אנחנו סמטה הזאת אורחים, אנחנו בסמטה אחרת, שם תוכל למצוא עד המקום. וכך היה. הסתובבנו, הלכנו לסמטה אחרת, מצאנו את השביל, והמשיך כמו בתוך שעות והכל הלכת. חזרתי לבניין הזה, אני זוכר את שמו, רשום פה. ועמדתי על הגג עם השעון, ורציתי לשמוע לפי הזמן את הפיצוץ. ובאמת אחרי 45 דקות שמענו פיצוץ גדול, ואיזה דקות אחרי זה הוא הופיע. זה היה מוצלח. שמי היה הרעיון של הפעולה? שזה היה של המיעוט הקטן, של הקבוצה, שעזרנו לעזור הרבה, עזר בנימין, ושנכתוב טוב את זה. טוב, תמצא פה הרבה סיפורים. אני הייתי, הסיפור על קלמני, אתה לא יודע. לא. תבין שעוד סיפורים בסוף. בבקשה, יש לי. זה מה שסיפרתי. בקיצור, חיפשו אותי, סתרתי פה שמה, עד שבתל אביב היה לי קשה להסתדר. ולנו היה שומר של הארגון שלנו, שהיה שומר בקלמניה. וגם כבר זה בקלמניה, ליד רמת הכובש. וזה הפרדסים של קלקיליה. אז מקס הביאו אותי באופנוע לקלמניה, אני עשיתי מטעם אצלה, אחראיתי הסמכות העליונה שם, והסתכלתי שם חצי שנה. מתי זה היה? אני חושב 37 או משהו. יכול להיות שפה תמצא את הדבר. ושמה הייתי מדריך כל שבוע, הייתי כאילו מפקד של תחנת גפירים, אתה יודע מה זה גפירים? והיו לנו רובים, 8 רובים, 10 רובים. וכל שבועיים היו באים להתאמן בקלמניה, היינו הולכים לחרשה רחוק, קלמניה זה היה שמו של אבא של אחד בשם גרדינגר. גרדינגר זה היה יהודי עשיר, הוא קנה לו חווה כזאת, ועשה לו נשק, אותי. היו לו גם בתי קולנוע ודברים. שם הייתי חצי שנה. וכשהיה מצחיק הוא שאני הייתי נקרא לשם אחר. השם שלי היה יואב יעקבי. הייתי יכול לקבל פקודה מהמשטרה או מהגפירים לא לעשות את עצמי. אז אני
סידרתי חוטי טלפון למקום שהייתי מאמן שם את האנשים, כך שאם היה מישהו בא לתחנה, הייתי תכף לקבל התראה. היו לנו גם שם סליקים בחור שם הייתי חצי שנה, ושם עשיתי גם מוקש רכבת. המוקש רכבת זה סיפור כזה, אבל אני נכנס מסיפור לסיפור. המוקש רכבת, אז לפני שנאסרתי פעול, דוד רוסיר היה אוהב ספר. הוא לקח איפה שאפשר על צבאיות, הוא היה מצוא את הספר. הוא קרא לי ולבנימין זרולי. הוא אמר, אתם שניכם מבתי ספר טכניים פה מוכשרים, בואו אליי לחדר, זה לחדר סתר ולבית צדק, ונמצא משהו שיכול להביא לנו טוב. נתן לנו ספר אנגלי מיליטרי אינג'ינרי. ומצאתי שם סכמה, לא סרטוט ממש, אבל סכמה על מוקש רכבת. הפרינציפ הזה, הרכבת כשעולה, הקטר שעולה על פסים, הפסים יורדים 3 מילימטר או 8 אינץ' שוקעים למטה. ואנחנו צריכים לעשות מכשיר כזה, לקדם את התנועה הזאת שלא תהיה כל כך קצרה, כדי שיהיה יותר ביטחון, שמישהו מתעסק עם יכולת ללכת. אז צריך לעשות מכשיר עם מנופים, שהיחס יהיה 1:10. זאת אומרת, אם 3 מילימטר יורד, שאתה תוכל למצוא לך מרחב של 3 סנטימטר. ואז במרחב הזה, אתה יכול לסדר מגעים וכו'. וזכרתי את זה. קיבלתי, ארי היה אז בתל אביב, אני הייתי בגרמניה, אהרון עם כל החברים, ובשביל שאני אעשה מוקש רכבת. שמעת השם של אליהו בית צורי. אליהו בית צורי היה חניך שלי בתל אביב. והוא נראה כמו ילד צעיר מאוד, בחור שהיה ב-15-16. והוא היה מקשר שלי עם תל אביב. היה נוסע באוטובוס, עם ינקות הלימודים שלי, והיה מבין. אז אמרתי, נתתי לו רשימה מה להביא לי. הוא הביא לי קודם כל קרן שרטוט, מכשירי שרטוט, כל מה שאני צריך, בשביל להעלות את הרעיון על נייר. ואחר כך הוא הביא לי כל מיני חומרים שהייתי צריך בשביל להיות המוקש. בניתי את המוקש, והמוקש שמים אותו מתחת למקום שהקטר צריך לעבור. 10 מטר ממנו ומותחים חוטים. ולוקחים טיבה, ברזל די גדולה, עם חומרי נפץ מדלת המסילה. ואז כשהקטר רץ, הקרונות שמאחוריו, שם זה מתפוצץ, ואז הוא סוחב את הקרונות וקוראים רכבת ימלאת בארץ. שלחתי את כל המתקן הזה לתל אביב. זה כאן באמצעות בעצם? לא, אני לא זוכר. ואחר כך ארי יצחק הרכיב אותו על יד
ואת הדור ברחוב אלנבי, וקיווינו שזה יהיה דבר גדול. והנה, הרכבת באה בכיוון הפוך. זאת אומרת, אחרי שהקרנות עברו, הקרון פעל בכיוון השני. אז נעשה שם בור של 10 מטר. הרכבת לא נפגעה. אחרי זה זמן, אני עשיתי עוד מוקש אחד, ובאתי לבית של איזרסקי, שמעת שם כזה. מה זה עשתה? איזרסקי. אני לא זוכר איזה מספר, ועוד אולי כתוב. ואני התמנתי את המוקש. השני, לא לקרב עם מנורת בדיקה, עם כל מה שצריך. וגם המוקש השני לא פעל. מה התברר? שאחרי המוקש הראשון, האנגלים לפני הרכבת נסעו עם קרונית והם בודקים את כל אורח מסוים. וכשאני עבדתי שם וחפרתי לעשות את כל זה, הם גידו את זה בקש. בין השומרים עליי כשאני עבדתי מתחת רק המסילה, היו בייס אחד, והיה, אני חושב, אולי צריך שם ירמנקל. וזה היה העניין של המוקש של הרכבת, גם אני